יאללה, בוא נעשה את זה זריז, אין הרבה זמן, אנשים מחכים. אופה. יו, עידו. לא רוצה להפריע כל כך. צדי, זה רמז, ברור לך, כן? יש מסיבת הפתעה של המאבטחים. אמרו תראי מופתעת שאת מגיעה, הם שם, הם נחכים, זה עם הולדת שלך. נכנסת, את בהלם. אבטחה כבדה משהו. ספגטיניו. הופה. וואו. החדר של הספגטי. קודם כל, דבר ראשון שמבחינים בחדר זה... וואו, מועדון לילה. מועדון לילה. אורי, אורי או כל מועדון לילה? אורי ואיך? אורי ונוסבאום. או... מאיה דגן. מאיה. שהוא מאיה דגן. אופירה. ערב טוב. סוף הספגטי זה מאיה דגן. הופה, וואו. יש טאג של שירות בתי הסוהר. שירות בתי הסוהר. יכול להיות שהוא היה סוהר. אני מקווה שאנחנו לא מחביאים מישהו שנמלט מהכלא. זה רעיון גאוני לי אם לברוח לזמר במסכה ישר מהכלא. מי יחשוד בספגטי ענק שמסתובב ברחוב? יש פה הרבה אהבה עצמית, הבן אדם מלא בספגטי וברוטב עגבניות. איכסה! מה? השאירו תחתונים על ונטילטור, כמו שאני עושה. סבבה, זהו, אני יודעת מי זה סופי. זה חייב להיות רמז, התחתונים על הוונטילטור. אומייגאד. אני לא יודע מה זה אומר. אוקיי, אבל תראו, פה יש לו את התכשירים שהוא מסלסל את הפסטה. מה זה, בייביליס? יושב עם הפרם. זה רמז, אני מניח, נכון? אני מקווה שזה לא שערות של מישהו אמיתי. פרמזן. איך, אל תאכל גבינה שמצאת בסתם חדר. הוא רעב. פרמיז'ן, אני מומחה, אני הייתי באודישן להיות שלישי בארוני וגידי, זה לא קרה. להיות שלישי. אוקיי, יאללה, נחזור לאולפן. בוא אלה, בוא. טעים הפרמיז'ן. עבודת גירוד נפלאה, ספגטי. עובד קשה, עידו. איך הוא יעבור את ההבטחה הבאה? יש פה, הם אמרו לי שיש פה מישהו שפורץ לחדרים והם צריכים אותך. שם. בונה, הוא משפיע בקלות. מקווה שהיא לא שומע את הראש הממשלה. איזה חדר. שיבולתנו. בוא נראה מה היא מחביאה בחדר. חדר צנוע. קודם כל, אני אוהב צנועה, שיבולת, צמיחה וזה. אופה. כוס שבורה. כוס שבורה. כוס שבורה על הרצפה. מה זאת? איזה רמז. כוס שבורה, זה חתונה. אולי היא סתם מגושמת? אוקיי, זה קשה בה, יש לה ידיים של חציר. אופה. מה זה, הגבעתרון? טוב, זה בגלל השיר, לא להתרגש מהגיל. הנה הגבעתרון, יאללה. חברים של קטורזה. שיבולת, באהבה. זה הגבעתרון, האשכרה. אוי, יש לה מה שיש, כמובן, יש לי את כל הסוגים ליד המיטה, של מי מלח, כי אני אדם שלא נושם. אופה, זה אומר שהיא מצודדת, כאילו, מצודדת? מצודדת. אומייגאד. זה כובע של גנב. מה זה? זה הדבר הכי מפחיד בעולם. זה מסיכת סקי כזאת של גנבים. קלישאתיים, אני מוכרח לציין. אוקיי. איזה סרט היא רואה? DVD ריק. אולי זה בתוך המכשיר. מי רואה עדיין סרטים ב-DVD? הנה, זה עובד. נופש הוא משחק שתיים בדיבוב לעברית. אין סרט כזה. לא, אבל יכול להיות שהיא מדובבת סרטים. זה בעקבות ההצלחה של נופש במשחק אחד. מסתבר שזה רץ קדימה. אוח, כולי חציר! יאללה, בוא נגלה מה יש בחדר של הגורילה. נו, מה אומר לשומר עכשיו? מה, לא? הופה. צריכים אותך בצד השני? זה לא עובד כבר. הופה! הרכן מה שחשדתי. איזה קסם יש לך, עידו. אוקיי, רמזים. אח, אח בוערת. אח. זה משפחתיות, משפחתיות. אולי הוא קוף קוטב. איזה טמטום. דגל ארצות הברית. ארצות הברית. ברור. הוא נולד בארצות הברית, לדעתי. זה סתם נראה לי דקורטיבי, תכלס. רק אומר. אופה. יש פה חלוקי נחל. אופה. ברכה, בריאות. עם כל מיני מילים, אתם רואים, הצלחה. וואי, שרית ושחולה כאלה. חלומות מתגשמים. דרך אגב, זה מה שהוציאו לי פעם. הקליות, יצא לי לפעמים חלומות מתגשמים. יש פה סטנד תווים שפספסתי. בבקשה, פרטיטורה. הופה. מה, תווים? הופה. אני מרגיש בחדר בריחה. בכלל, שאני לא יכול לצאת עד שאני אפצח פה את כל הרמזים. אוקיי, יש פה לוח שנה. חודש דצמבר. חנוכה, חנוכה. דצמבר, שבו כל הימים מסומנים בעיגול, יש לו... זה גורילה מאוד עסוק. רגע, אני אסדר שכאילו לא היה פה איש, שלא תעוף עליי, שלא יצא לך הקוף. יאללה, אני חוזר, אני בא אליכם.
הטלוויזיה של ישראל. 12